כל בוקר, כשאני יושב על הסלע, אני שואל את עצמי, מי אני? זו השאלה הכי חשובה. בעצם לא, זו שאלה מספר 2. השאלה הכי חשובה היא למה אני פה. אני לומד היסטוריה, ודרך היסטוריה אני רוצה לתת בחזרה. לקהילה, לאנושות, לעולם. למשל, כתבתי מאמר על נפילת החליפות העות'מאנית והסיכוי שלה בעיתונות הפלסטינית. גיליתי שהייתה תחרות מי יהיה החליף של המוסלמים בין שריף חוסיין ממכה, המלך פואד ממצרים, והחליף העות'מאני. בסוף אף אחד לא זכר. אני אוהב סגנון casual smart, צבעים שמשתלבים יחד, מתאימים אחד לשני, שיהיו מגוהצים ונקיים. אני אוהב בלייזרים, חולצות מכופתרות, נעליים וחליפות, בסדר הזה. מכנס פחות חשוב. הזקן הוא הכי חשוב. אני מוכן לקעקע זקן מתחת לזקן כדי להתחייב לזקן. זה כמו גבות, אם אתה לא מגלח גבות, למה לגלח זקן? למדתי בבית ספר קתולי, י' י"א י"ב, בעיר עתיקה, צמוד לשער החדש. אפשר לברוח מבית ספר ולאכול חומוס בשוק, לעשן נרגילה ולקשקש עם תיירים. למדתי הנדסת תוכנה בהדסה, אבל בסוף השנתיים, לפני המבחנים, הבנתי שזה לא מעניין אותי. קצת לפני כן התחילה אביב הערבי וזו הייתה נקודת תפנית. בתור צעיר קומוניסט, להבין שמהפכות זה דבר שקורה ואתה צופה באחת, זה אדיר. זה חלום כשהעריצים מתחילים לגבול. התחלתי לחשוב שאני חלק מהקולקטיב פה. אחוות עמים, אזרח ישראלי, אולי אני שייך, ואם נעשה טוב יהיה לכולם טוב. הייתי הולך להפגנות, הלכתי עם חבר יהודי, שלטים בערבית ועברית, אש, חוריה, אשתרקיה, לחם, חופש, סוציאליזם. ב-2013 הייתה הפגנה נגד הסכמי הגז עם פנתרים שחורים, פעילים של צדק חברתי, פעילים מזרחיים, משהו כמו 2000 איש. הרגע בו ידעתי שאני לא רוצה ולא יכול להיות חלק, וזה היה בקיץ 2014. זה התחיל עם כל הסיפור עם חטיפת הילדים ונמשך עד סוף המלחמה בעזה. אחרי לוויית הנערים יצאו כל הכהניסטים וכל המפגרים הללו. זו הייתה תחושה של תסתתר בבית, שים שקיות חול ותתפלל שזה יעבור. באיזשהו שלב הגעתי למסקנה שהספירה הישראלית לא רוצה אותי. לא משנה מה אני אעשה, אני לא מעניין אותה בשום צורה. אבל בירושלים אני מרגיש בבית. אני אוהב את האוניברסיטה, שונא את המבנה, אוהב את המקום. לפעמים אני מחייך לאנשים ברחוב. כי מעדיף לראות פרצוף חמוץ וכועס, או מחוייך. אבל אנרגיה אני מקבל מלהיות לבד. אם לא כיף לי עם עצמי, איך יהיה לי כיף עם אחרים? כשאנשים יוצאים איתי קשר עין, אני רוצה להיחלט בזיכרון שלהם. אבל גם להישאר מסתובב.